שלום חברים, נמצא בירושלים, חוף אגריפס, ורוצה להראות לכם חנות מאוד יפה ולדעתי הכי זולה באזור שלנו, שאני קונה הרבה שם בוטנים. נפלת משקאות כמו ג'ין, אבסנט, גם ארק עם אניס. יש שם מבחר מאוד מאוד גדול, בואו נעבור לפני האוטובוס שידרוס אותנו. מאוד גדול, נקרא טבע-נט. יש להם גם אתר באינטרנט, תראו את הפרטים למטה, מבצעים, כל מה שניתן. בואו ניכנס ונראה מה אנחנו יכולים להשתמש בו ולקנות. אז קודם כל, אנשים שמחפשים חד סוכר, קצת יש לנו פה, הנה סוכר פירות וסוכר ענבים, פחות או יותר מחיר לפי מה שאני זוכר פעם זה היה איזה סוכר פירות עלה איזה 10 שקל קילו, 11 משהו, ענבים יותר זול, 8, לא זוכר בדיוק. יש בו גם כל מיני דברים אורגניים, מה שיכול לעניין אותנו, אני אעבור עכשיו. וזה כמובן גרש בולט, אז שוואי. הנה, תראו סבורה. אתם תראו סרטון שלי על סבורה בהמשך. אפשר בהחלט לגדל אותה, אנחנו נסתכל לגרעין. מאוד חשוב לנו שיהיה גם קליפה, ואז רק כאלה גרעינים אפשר לגדל ולקבל פלטת ירוק. בהמשך, מה יכול מאוד לעזור? סימן חיטה, קוואקר, כן, אנשים שעושים בירה לדוגמה. קוואקר שבולט שועל, להוסיף קוואקר לבסיסות, גם כמובן לזיקוק, קוואקר חיטה, יש פה הכל מבחר ענק. גם יש אנשים, פה לפי המשקל, יש פה גם קומפלקס, אנשים חיפשו לא מזמן בקבוצת בירה קומפלקס, גם ברופלקס, כל זה במחירים מאוד טובים. חייב להגיד שכל מה שיש פה, מקשרויות טובות, מחזיקי הדעת, בדצם, פירות יבשים, משהו צעיר, פחות רלוונטי, ואז פינה החשובה שלנו, זה כמובן בוטנים. אנחנו, נראה מה יש לנו פה, יש לנו פה זרעי אניס, 7.5 גרם. יש פה, אתם רואים בהחלט, טעון, אל שלם, ודפנה גם מאוד נחמד, אפשר להשתמש בכל מיני דברים, ג'ינג'ר. ומה יש עוד? הכל, כמעט הכל. קצח, הנה לדוגמה שומר, תראו, 5.5 שקל ל-100 גרם. תבדקו, רמי למוכר כל מיני חנויות טבע, זה עיקר שם בטירוף. פפריקה, מה עוד יכול להיות? זה ראי קימל, הנה, קימל. גם שעושה דברים טובים, כמו דחום כשום שום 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 מאוד, ירוק, קינמון, על קינמון גם יש סרטון, אני גם קניתי את זה פה. בנוסף, יש לנו פה עשבים, כמו מנטה ומליסה שאני הולך לקנות, מרווה, זאטר, הכל, כל מה שרוצים, רוזמרין, אוסנה, טיליה, היביסקוס, יש גם היביסקוס, לבנדה, לימונית. ממש אוריגנו, טימין, אוח. גם קיימים כאלה דברים, אתם מכירים את החברה הזאת, בטח מחנויות טבע מאוד מאוד מפורסמת, מחירים מאוד מאוד יקרים. אם לדוגמה פה 16.5 שקל ל-100 גרם של אניס, תראו, אז אנחנו מדברים אתכם, הנה איפה האניס שלנו? 7.5 גרם, 7.5 שקל ל-100 גרם, תראו איזה הבדל. בכמויות גדולות זה אכזרי. אני נגיד קניתי מליסה מהחברה הזאת, פשוט לא היה לי זמן, 14 שקל ל-50 גרם, פה המליסה שלי עולה 22 שקל ל-100 גרם. והנה אני קונה בדיוק מליסה וזרעי שומר, ככה נתפסנת. בסך הכל, חנות מאוד נחמדה, לא גדולה או קטנה, אבל יש מבחר ענק, ואתם מוזמנים לבוא לפה. תודה, אתם רשמו לראות משקיע לחיים ביוטיוב, משקיע לחיים בפייסבוק, קבוצה הכנת אלכוהול ביציאה אלכוהול ישראלי. וכל הפרטים על החנות, תראו מתחת לוידאו, גם בקומנט. תודה לכם, מול להתראות. ביי ביי.